בכנסים של עתידנות, אני שומעת הרבה שאומרים, העתיד כבר כאן, הוא פשוט לא מחולק בצורה שווה. והנושא של אי שוויון הולך להיות בעיה מאוד גדולה בעתיד. כשאני מסתכלת על ההיבט הרפואי, אני חושבת שכאן זה חלק מהיעדים המרכזיים שלי בתוכנית האסטרטגית של ישראל דיגיטלית, ואני רוצה אתכם ואתכן חלק מהעשייה. אז יש כאן את מיטב המוחות. הדבר אחד שאנחנו צריכים לטפל, הכי חשוב, זה יחסי אנוש של הרופאים והצוות והאחיות עם המטופל. חשבנו שכדאי לפרוץ את הנושא הזה מעבר לנושא של הזדקנות אוכלוסייה ומחלות כרוניות, אלא לראות איך גם השינויים הטכנולוגיים ומה לא שקורה בסביבת הרפואה יכול באמת להשפיע, איך אנחנו רוצים לעשות דברים. אולי אחד המחקרים הכי עצובים ושהכי קשורים לבריאות, זה השאלה של באיזה אחוז מהמקרים שאנשים מתים, המוות שלהם הואץ בגלל החלטות גרועות. בשנת 2012 מכרו יותר חיתולים למבוגרים מחיתולים לתינוקות ביפן. והנושא שנתמקד בו היום זה הנושא של רפואה מנבאת. הרופאה עומדת, מצביעה עליי ושואלת את הרופא מה זה? הוא אומר לה לא יודע והם ממשיכים. לא שאלו לו מי אני? מה אני? ואז עוד יכולתי לדבר. 3 ימים הייתי שם ואף אחד לא דיבר איתי. אני קורא לזה כלכלת קים קרדשיאן. למה כלכלת קים קרדשיאן? זה מאוד מאוד חשוב. עולם הריאליטי והפופ הוא מאוד מאוד חשוב להלסקייר. בשנת 1993 ישבתי מול ראש מחלקה נאורוכירורגית שהסתכל על ה-CT שלי ובישר לי שיש לי גידול במוח. ואני חושב שצריך להבין פה שהרופא, אחד התפקידים שלו זה לא רק לעזור לנו לתת את האינפורמציה ולהגיד אתם תחליטו, אלא לעזור לנו להחליט. הרבה פעמים הפציינטים שמרגישים שאתה שותף איתם, שאתה יודע, או השתתפת איתם ברכישת הידע, או פניתם יחד למומחה, הם רוצים בסוף שתגיד מה היית עושה עם אבא שלך. והם יעשו את מה שאתה עושה עם אבא שלך. מי שיושב פה בעולם, בקיא בזה, קוראים לזה אמפתיה? אני לא יודע, אני קורא לזה מקצוענות. הנגישות המיידית למידע חכם היא הבסיס לאבולוציה הבאה שלנו. יש בעיות מאוד קשות בתוך המערכת. אחד הדברים הכי קשים שנתקלתי בהם כמנכ"ל זה שמרנות. These initiatives hopefully will help politicians, and as a former politician, politicians like to be helped. They don't underestimate the power that those recommendations have to deliver change, whether here in Israel or in other parts of the European Union. מה הלאה? ריבוט. אז פורום ריבוט הוא פלטפורמה לשיח בין כל הגורמים במערכת שמתקיים עם תהליך ומתודולוגיה של חשיבה על חדשנות, וכרגע הנושא שאנחנו עוסקים בו זה Sustainable Healthcare ב-2020, 30 ו-40, אבל החזון של הפורום הוא להתמודד עם אתגרים עתידיים שיעלו ויהיו תמות נוספות, וזו דרך ארוכה. תודה רבה לכולכם.